Thank you, Eddie. I'm sure that the audience is convinced that this is actually happening all over the world. כל הדוברים מתבקשים לקחת את הכיסאות ולייצר פה פאנל. יש לנו פאנל מאוד מאוזן, שני מחנכים ושני סטודנטים. יהיה מעניין לשאול אותם שאלות ולשמוע את תגובותיהם. בואו, שבו בבקשה. תוך כדי זה שתופסים את מקומותיהם, אני רק יכול לעדכן שכמו שענת אמרה, נוצר קשר בין מנהל הסיעוד במשרד הבריאות, שהולך לכנס את כל מנהלות בתי הספר לסיעוד והחוגים לסיעוד, בפגישה איתי ואיתה, כנראה ביולי, שבה אנחנו נעלה את הנושא של להכניס את התחום הזה כחובה או רשות, והם יקבלו על עצמם את את ההחלטה הזאת לכל בתי הספר לסיעוד. הפאנל לרשותכם, שאלות, בבקשה. I'd like to ask it in English. Has there been any, opposition to teaching Holocaust and medicine, and how have you, managed it? Is this toward me? Yeah, for both of you. This is why I ask in English. Oh, okay. Thank you. I have not had that. In fact, I've had the opposite, where students seem grateful for the time to learn this information and reflect upon it. And it was interesting also, I was recently at Harvard Medical School to speak with some of their first year students, and I was saying to them, I know you're brilliant and you're among the best students in America or even in the world, but let's talk about moral education, let's talk about philosophy and where we're going with this in education in general besides your clinical competencies, and they were very open to it. It was quite interesting to me. I will say though, I did do a Zoom teaching for the UK for a dental school, and there was one student out of 150 that actually was asking a question about politicizing some of this work relating to policies in Israel, okay? So that they went in a completely different direction, but they were not saying they didn't want to be in the course to learn about this history. They were then politicizing it in a different way. But to your question, and I want to make sure we have time here for you to comment, I have not been seeing that. And I see people from all genders, religions, backgrounds that seem quite grateful. תודה רבה על השאלה. לא ברורה מאליה, אני אענה בעברית לצורך כל הקהל, ואני אתרגם אחר כך. אני נמצאת בעמדה קצת שונה כי אני ראש פרוב. והיו דברים לפני כן שנדרשו מהקוריקולום שלנו. היו דברים שנדרשו מבחינת הקוריקולום לגבי התכנים של מנהיגות, אבל עוד תיאוריות ועוד דברים. אני מאוד מאמינה שלבוא מתוך דוגמאות שמתרחשות בהיסטוריה, ואנשים חייבים לדעת את ההיסטוריה ואת המהלכים ואת השינויים, ואיך זה משליך גם על דברים אחרים ובצורה רחבה יותר כג'נוסייד, נותן לך הרבה יותר כלים למנהיגות. וזה במסגרת קורס של מנהיגות. אני באתי ופשוט שמתי את זה על השולחן, יצרתי קוריקולום, והתחלתי להניע אותו. אני בורחתי בצוות שהולך יחד איתי, לא אחראי, הולך יחד איתי, כדי לעשות את השינוי, והצוות הזה כבר רץ בתוך התואר השני, כבר 7 שנים מרגע שאנחנו בעצם הוקמנו. אנחנו חוקרים ביחד, אנחנו עובדים ביחד, אנחנו משנים ביחד,
אנחנו כותבים ביחד, שרואים, אנחנו גם מציגים ביחד. ואנחנו מאמינים בשינויים, אנחנו לא מאמינים בסטיגנציה. סטיגנציה זה טוב, אבל אני חושבת שתארים שניים שבאים לתת מידע וערך מוסף, זה המקום שלנו. אני הייתי רוצה לראות את זה בתחום הרבה יותר רחב. לשאלתך, נתקלתי בשלושה סוגים של התנגדות. הראשון, אנשים שאחרי שהם מעבירים, משתתפים בפעילות בנושא הזה, שואלים אותי איך אני אוכל להאמין לרופאים מעתה והלאה. זה קרה לי פעם אחת, דווקא בארצות הברית. הסוג השני זה מה שהדי הזכירה, דברים שקשורים לקונפליקט היהודי-ערבי. אם כן, אני מוכרח להגיד שיש הרבה יותר התייחסויות חיוביות שחוצות את הגבולות האתניים, שאני לא אפגיר על זה מילים, אבל פה ושם היו שאלות שניסו לעשות אנלוגיה לתוך הקונפליקט הזה. וההתנגדות השלישית הייתה במסגרת של פעילות שעשיתי בספר רפואה של הטכניון, שבו עשינו יום עיון על הנושא של שואה ורפואה, ולאחר מכן עשינו פרוססינג עם קצת סטודנטים. והסטודנטים בתחילת המפגש, היו שם כ-20 סטודנטים, היו עוינים להפתעתי, והטענה העיקרית שלהם הייתה שאנחנו עושים שימוש מניפולטיבי בצד המקצועי של הרפואה, ופוגעים באבל שלהם לגבי השואה. כאילו שנפקנו את התחום של האבל האישי והלאומי על הנושא של השואה לטובת רפואה, כדי להיות חינוכי, אני יכול להגיד עכשיו שזה לקח בערך 5 דקות, ואחרי זה המשכנו הלאה, אבל בהחלט יש התנגדות, ואני חושב שלמטה יש גם משהו להגיד על זה. Professor Rice, I just wanted to say a quick PS on this comment. Number one, you noticed when I spoke, I started with professional identity formation and the theory of medical education. I did that on purpose because I think it's important for learners to know what is behind this. We're not just taking a topic and throwing it at them. There's a reason for this, and we show that. That's very important, and have trained educators to be able to discuss the literature to say, this is why you want this in your professional formation. And the second is that we're not doing a comparison of your suffering and our suffering, but we're showing the distinctive nature of this history as a rupture of civilization and the level of complicity of physicians and nurses in the Holocaust. כשאני רואה בשורה אחת, בכותרת, שורה רצח עם, אני מבין את ההקשר, איזשהו מקום יש לי צרימה. אני חוקר, אני דור 2, ואני גם יודע את השימוש שמשטר הסובייטי עשה בעניין הזה של רצח עם, כלומר, במה הטענה הסובייטית הייתה, במה השואה השונה מכל רצח עם, וכי הנאצים לא רצחו מיליונים פה ומיליונים שם. החשש שלי שהכותרת הזאת יכולה לשמש בעצם, אני אמציא מילה עכשיו, סליחה, להקטנת השואתיות בשואה ולהפיכתה ליותר ויותר אשר אירוע היסטורי של רצח עם. וחשש גדול מאוד שלי, ואני שומע את זה בכל מיני מקומות. אז פעם מתנגדינו היו משתמשים בהכחשה, היום הם מבינים שהמכחיש הוא מנודה וכו' וכו'. אז הכלי החדש הוא בעצם לומר, אוקיי, זה היה וזה לא ישוע, זה היה רצח עם, כמו כל רצח עם אחר, לא מבינים הייחודיים, ועד כמה אתם שם, העבודה שלכם, שמוכר כשל עצמה, נזהרים מזה, ותודה רבה. קודם כל, אנחנו דנים בזה בתחום במסגרת הפעילות שלנו, המאמרים שלנו. בהחלט יש דיון מאוד ארוך בתוך המאמרים שקראנו. אנחנו מתייחסים לדברים בקונטקסטים מצד אחד נפרדים, עושים את הייחוד שלנו, המקום שלנו, אבל אנחנו גם מביאים את המקומות האחרים שנפגשו בהם, ג'נוסייד, הקהל שלנו, ציבור האחיות, צריך לדעת את זה, אני לא בקרדה על האחיות, הוא צריך לדעת את זה.
צריך להבין שהדברים האלה מתרחשים, הם מתרחשים גם עכשיו, והם מתרחשים כמו שנאמר כאן, להבין את המקום ואת הזהות שלהם, כאנשים שיאפשרו אחר כך להתעמת או לא להסכים לקונצנזוס, או להביא את הקול האחר של אותו אדם. לא עלו אצלנו הרחשים האלה, הבאנו גם פרופסור יאיר אורון שידעו בזה. אני חושבת שזה יתקבל, הם ידעו לעשות את ההפרדה, אני חושבת שזה יתקבל בצורה נכונה ובמקום בהחלט המקצועי. תודה על השאלה. אני רוצה להפנות את הציבור וגם את ההורים למאמר שיצא בדיוק בנושא הזה לפני חודש, הסופרת האמריקאית דורה הור, הייתה שנה ועברה בין מוזיאוני השואה השונים בארצות הברית, וכתבה מאמר באטלנטיק, ארוך, 10,000 מילים, עם כותרת פרובוקטיבית, שהאם לימודי השואה בארצות הברית גורמים להגברת האנטישמיות, בצורה שמלמדים אותה, בהקשר שמרחיב קצת לשאלה שלך. I'd like to a question for the two medical students here. One is on method and the other is on practice and the other is on policy. I'll ask in English, answer in Hebrew, please. But the first is in terms of practice. This is the first time I'm back at the conference since Corona. It's wonderful to be back in person. And I'm not sure what the blessing should be on the fact that the Zoom isn't here. Is it a Shechianu, a Shechianu, there's no Zoom, or is it Baruch Shepatranu? So my first question to the students is, in terms of practice, what would you take from the corona era? I mean, I know my students want to see a lot more online content, less frontal lectures and so forth. It was traumatic and disruptive, the corona. What would you take from that going forward? And the other is on policy. We have one dean here, or future dean of the medical school, who's committed to coming to our conferences. We made note of that. How can we convince her to make these studies mandatory for your students? What would you say to your deans to make this a mandatory curriculum? אני רק רוצה לחזור בבקשה לשאלות, כי זה היה לי ארוך. השאלה הראשונה הייתה לגבי מה אני לוקח מהקורונה, והשאלה השנייה... כמתודת הוראה. השימוש בפלטפורמת זום כ... ואני מאוד מקווה שההרצאה שלי עשתה עזיזה, שם איזשהו משהו, כי למעשה, כל מה שאמרתי שם זה שיש בתוך לימודי השואה הרבה מאוד כוח לפתח ולעצב אישיות מקצועית, כשאתה מאפשר לסטודנט לפרוח בתוך המסגרת הזאת, מהבחינה של ללמוד, לעשות רפלקציה על הדברים, כי כמו שציינתי בהצגה שלי, הרופאים בעבר שעשו את הזוועות, הם לא הטיפשים. ומשהו עניין אותם, משהו שם אפשר להם לעשות. ואני חושב שחלק מהעניין הזה, חלק ממה שמאפשר את זה, זה לא להסתכל על הדברים האלה בעיניים, לא להכיר בתהליך הפסיכולוגי, בבורות הללו. ועצם המפגש בין הסטודנט ובין הקורס והתכנים, שזה נעשה בצורה רפלקטיבית, אני חושב שזה מאפשר למקום הזה להתפתח. לגבי השאלה השנייה, מה אני לוקח מהקורונה לגבי צורת לימוד, זו שאלה מורכבת. תשובה גם לא פשוטה. אני חושב שיש מקום להפוך את הלימודים לאולי קצת יותר היבריד, יותר לערב דברים אינטראקטיביים. כי הרי צורת לימוד לא השתנתה לפחות 2-3 שנה, כשאתה מגיע להרצאה, יש... 2-3 שנה. עכשיו יש לנו כלים חדשים. ולהגיד את האמת שאני לא יודע איך זה אמור לבוא לידי ביטוי ואיך להשתמש בזה בצורה הכי טובה. אבל זה שם, וכדאי להשתמש. אני רוצה לומר שכבר הגיעו אליי, אז אני חושבת שאני חושבת אז למה הגעתי לקורס? הגעתי לקורס כי נושא השואה הוא מעניין אותי. אני חושב שזה משהו שאפשר ללמוד בו המון. גם כמובן מתוך ההיסטוריה האישית שלי, המשפחה שלי בעצם, צלו בשואה.
ואולי היה איזשהו אקט של להתקרב קצת לשורשים שלי. טוב, אז קודם כל אני מאוד שמח להשתתף ביום העיון הזה בכלל, באמת הרצאות מרתקות. אני חושב שהקטע הזה שעוסק בחינוך הוא מאוד מאוד משמעותי, לאור הצהרתו של אחד שפעם ראשונה שמעתי על שמו, דורון מדלי, שמעתם עליו? מדלי? שמה 80 שנה עבר מהשואה, די מספיק, יש לנו דברים אחרים לעשות. אני לא יודע אם יצטט נכון, אבל לכן הפאנל הזה הוא מאוד חשוב, מאוד משמעותי. הוא אמר, לא חשוב מה שהוא אמר, אבל אתם מבינים למה התכוונתי. אני חושב שהפאנל הזה מאוד משמעותי, כי אנחנו עכשיו בתהליך של היפוך דורות כאין ניצולים, ומצד שני אנחנו כבר עוסקים במשהו שהיה במאה שעברה מאוד מאוד מאוד, ולכן השואה כבר עובר לחוויה היסטורית, וצריך להיזהר מזה. אני מאוד רוצה לחזור לנקודה המאוד משמעותית שלה כאן מישהו בקטע של ג'נוסייד והולוקוסט, ואני חוזר בחזרה להרצאה ולכתיבה המונומנטלית של מורי ורבי פרופסור פאוול, שדיבר על יוניק אין יוניברסל אין הולוקוסט סטאדיז. ולכן ברגע שמדברים על השואה ואנחנו מזיזים מצילה את כל של רציחות הימים, אז אין לזה קשר של השפה. אני כדי לבדוק את הייחודיות של השפה חייב להשוות אותה לכל רצחם. עכשיו, כשאני משווה לרצחם, זה לא רק להשוואה בין הדומה, זה גם השונה. אז חייבים לעשות את זה, וחשוב שתעשו את זה. במסגרת הזו של רצחם, זאת הערתי, לא רוצה יותר להראות, הבורקס כאן מתחממים, תודה רבה. היי גמרון, שתי תגובות. אחת, האם אחרי הקורס הזה אתה מרגיש, אתה דיברת על זה, אמרת שהם לא היו טיפשים, הם לא היו רעים. האם אתה מצליח להבין עכשיו את הבנליות של הרוע, לצורך העניין איך זה קרה, והאם אתה מרגיש עכשיו יותר מחוסן נגד זה? כאילו, אתה מרגיש, בעתקים, האם הבנת את המדרון החלקלק הזה, איך פתאום יש דה-הומניזציה, ואיך אתה יודע להישמר מזה? איפה להגיד עד כאן, אני אגרר לתוך זה? זה דבר אחד. ואם כבר דיברו על הקורונה ועל הזום, לא יודעת אם זום, כן, צריך חינוך אינטראקטיבי בצורה אחרת, והיום אנחנו מדברים על כיתות קטנות ועבודות אחרות יותר אינטראקטיביות ושיטות חדשות של הוראה, אבל אני חושבת שאין תמורה לישיבה המשותפת של מורים ומדריכים ושל סטודנטים ביחד בכיתה. אין לזה. אני חושבת שאין לזה תחליף ושום דבר, אני חושבת שהזום לא מכסה על זה. אני לא יודעת, אני צריכה אותם מיידי, אוקיי? אני צריכה את האינטראקציה, אני צריכה לבדוק אותם, אני צריכה לראות שהם בסדר, אני צריכה לשמוע אותם. אני צריכה את רבת בעין הזה, כי אני צריכה לגדל אחר כך סטודנטים אמפתיים, וזה חשוב, אוקיי? אז אני לא אוהבת את הזום, צריך לשלם, כי הם מוכנים, הם מוכנים ללמוד, הם מוכנים שיהיה להם מאוניברסיטה פתוחה לרפואה, כן? אל תדליקי אותם בזה. אני חושבת שאין תחליף לרבת בעין הזה. לפני שנסיים, הערה אחת לנושא הג'נוסייד, כי אני חושב שזה נושא מאוד חשוב. תגובה ראשונית, בייחוד בעולם, כשאתה מדבר על הנושא הזה, בייחוד במפגשים קצרים, זה מה עם הג'נוסיידים האחרים. ואז אתה צריך מיד לעשות מהלך שהוא לא פשוט, יש בו איזושהי סתירה פנימית, ולהגיד, זה לא אותו דבר. בייחוד כשאתה מדבר על שואה ורפואה. זה הרצח עם היחידי שהייתה בו מעורבות כל כך עמוקה לאורך כל הדרך של רופאים ורפואה. אנחנו לא מזלזלים חלילה באף ג'נוסייד אחר, כל אחד מהם דורש את ההשתתפות שלנו ואת החקירה שלנו כאנשים, אבל כרופאים וכאחיות ואנשי מקצוע, זה להבדיל אלף הבדלי הבדלות. יחד עם זה, אחד הסיבות שאנחנו צריכים להדגיש לגבי הייחוד הבריאות המקצועית של הלומדים שלנו, זה שאחד הערכים שלא הדגשנו אותו ולא שמנו אותו במקום מספיק מרכזי, הוא לוודא שאנשי מקצועות הבריאות רואים במניעת רצח עם, בהתמודדות עם פשעי מלחמה, בפשעים נגד האנושות, ברצח המוני, כדברים שהם א' פועלים נגדם, כאנשי מקצוע, לא רק כאזרחים, ומכינים את עצמם חלילה להתמודד עם התוצאות שלהם. אז את הערך הזה, שזה יהיה חלק מהאתוס של רופאים והאחיות, אנחנו נדגיש. אוקיי,
משפט אחד על לימודי בחירה או חובה. אני הייתי משאיר את זה כלימודי בחירה, אבל לוקח את האלה שלא בוחרים לקורס. אני חושב שעצם זה שאתה בוחר, אתה עושה צעד בעניין הזה. ודווקא מה שיותר מטריד אותי זה אלה שלא בוחרים ולא עוברים. אני רוצה להזמין את הדס. רק עוד הערה אחת כאן, אבל רק אני חושבת שדיברתי גם עם הדיקנית על אפשרות של לעשות את זה כלימוד ספירלי שאנחנו מדברים עליו, שלאורך הלימודים בפקולטה אנחנו משבצים את לימודי הרפואה ושואה, וזה לא קורס שלם. הקורס השלם יהיה לאלה שבוחרים להעמיק, והוא צריך להיות יותר משש פגישות, אבל הלימוד הספירלי לאורך כל השנים, שיבוא גם מחינוך של הסגל, של המרצים, שאנחנו מזמינים אותם כבר שנים לבקר בלוחמי הגטאות, ואני מניחה שהשנה זה יקרה, משם אני חושבת שיגיע הנושא בצורה כזאת מטפטפת וטפטוף איתי, כמו שאנחנו אומרים ברפואה. אז... הערה אחרונה, אני חושבת, לנושא השואה ורצח עם, הייתי מאוד מבקשת להדגיש, נכון, צריך להשוות, אבל להשוות על מנת לראות שכשאנחנו מדברים על השואה, אנחנו לא מדברים רק על רצח עם. היא הרבה יותר מרצח עם. כל מה שקדם לרצח הוא חלק מן השואה. תודה רבה לפאנל. אני שמח שאנחנו נשארים גם עם ויכוח וגם עם שאלות. סימן שהצלחנו. חבר'ה, אנחנו לא מתפזרים, יש עוד חלוקת פאנל. הפאנל הסתיים, הטקס לא הסתיים. טוב, אז באמת אנחנו חייבים לסיים, אנחנו, אני ממש מתנצלת, מצד אחד מתנצלת על זה שקצת נמשך הזמן ואנחנו אחרי, אבל אני מאוד שמחה שכן הצלחנו לקיים את הפאנל ואת הדיון המאוד חשוב הזה, ושנותרתם עם הרבה מילים בפה שאתם רוצים להוציא, אולי עכשיו ארוחת צהריים. אני מאוד מודה לכל מי שהיה, אני חושבת שהיה כנס, עוד לא סיימנו אותו, החלק השני בלוחמי הגטאות יהיה גם מאוד מאתגר ומעניין. אנחנו הבטחנו שניתן פרס לעבודת מחקר מצטיינת, זה הרגע שאנחנו נכריז על הזוכה בפרס, והפרס הזה הוא פעם ראשונה בעצם שאנחנו מעניקים פרס על שם דוקטור ישראל מיליקובסקי, והסיבה שאנחנו עושים את זה כי אנחנו רוצים לעשות איזשהו תהליך שקשור בהנצחה שלו. ואני מזמינה לכאן את אמילי לוין לקבל את הפרס. השנה דוקטורס אונלי ביקשו מאיתנו לכתוב מאמרים לקראת יום השואה, פעם שנייה כבר, ואני ביחד עם מרים עופר כתבנו מאמר על ישראל מיליקובסקי, ועל כך שהוא לדעתנו ולדעת רבים מהשותפים לעשייה, למחקר ולכנס הזה, הוא גיבור לאומי נשכח. וזה אולי איזו התחלה קטנה של ניסיון להכניס את השם שלו, אז מלגה על שם דוקטור ישראל מיליקובסקי, ואולי אחרי זה יהיה איזשהו מוסד אקדמי, ואולי ייכנס לתוכנית לימודים, וככה לאט לאט. אמילי לוין הציגה עבודת מחקר על רופאים בגטו מינסק, שבזכות המחקר והתחלת העבודה שלה זה, והדרך עוד ארוכה לפי מה שסיפרת, והתוכניות שלך מאוד ארוכות, אבל נחשפו דברים שלא היו קודם ידועים, ולכן אנחנו ראינו בוועדה המארגנת את העבודה שלך כמשמעותית, ורוצים לעודד אותך להמשיך, וכמו שהבטחת במה שכתבת בתקציר, שתמשיכי לתואר שני, שתמשיכי לדוקטורט, אז אמור להיות פה ה... עם מענק, שבעצם המענק הוא ניתן על ידי מועדון רוטרי עמיתים בנהריה, התרומה שלהם לכנס,
יגיע אלייך בצורה של מענק כספי גם. אז עכשיו אוכל, ואנחנו נצא ב2:30 להסעות ללוחמי הגטאות. אני רוצה להודות להדס על הרמת הרמה כאן. אני 4 שנים כבר לא הייתי בכנס, מאוד מרגש להיות בכנס שפשוט מרגישים שעלה כיתה והנוכחות שלך והתרומה שלך. תודה רבה. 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 Gracias.